יותר זול ממים. יותר זול ממים, מלא עוד 2 שקל. קילו שלם, לא חצי קילו. קילו שלם 2 שקל. תהיו פלסטיק. נו, מה איתך? מה איתך? לא קונה מלון לשבת? לא מגיע, תכבד את השבת ב2 שקל? אני אתן לך, כאן. תכבד את השבת. אני אשב את זית? 2 שקל המלון. בבקשה. שקר אכן ואבן היופי, מה יראת אדוני?